היום ביום יום, יש כמה דברים. א', שהיום זה יום הולדת של הבעל שם טוב, בשנת תף נון ח', או שבחסום קובל בחבד, לקרוא לזה נחת. וזה גם היום, חי אלול, זה היום שהתגלה לבעל שם טוב, מורו ורבו, בשנת תף פי ד', זאת אומרת 26 שנה יותר מאוחר, כשרב בשם שהיה בן 26, התגלה אליו המורה שלו, האחי השילוני, שזה גם היה מורה של אליהו הנביא, והם למדו תורה 10 שנים עד שנת תף צדיק ד', ואז הוא ציווה עליו להתגלות. דבר שני, הרבי כותב היום, שהיום זה גם היום הולדת של האדמו"ר הזקן, בשנת תף קופי, או איך שבחב"ד קוראים לזה, שנת קהת. דבר שלישי שהרבי כותב היום, שהבעל שם טוב, בשבת פרשת תבוא, חי אלול, בשנת תף רייז' נון בית, אחרי קבלת שבת, זה היה בשבת, אחרי קבלת שבת, אז הבעל שם טוב אמר שבע תורות של שהוא שמע אותם בשמיים, שבע תורות שמימיות. אז אחד התורות זה פרשה שקראנו בשבת האחרונה, והיה כי תבוא אל הארץ. אז מה זה ותבוא לארץ? ארץ מלשון מרוצה ומלשון רצון, כמו שכתוב במדרש. המדרש כותב, מדרש רבה, כשתבוא אל הרצון שהוא המתנה מלמעלה ובירושה בכל יהודי, האדם רק צריך לגלות אותה, כל אחד מישראל, אז צריך עבודה להיות, צריך לא רק מספיק שהגעתי לזה, כי זה בלי עבודה, זה היה בירושה או במתנה. אז צריך להיות וישבת, להשיב, להביא בהתיישבות, להוריד את זה קצת יותר למטה, לשבת זה להוריד את זה יותר למטה. ולקחת את מראשית פרי אדמתך ושמת בתנה, מה זה ושמת בתנה לפי התורה הזו? להמשיך את האורות בכלים, לקחת את מה שקיים, ולא, לרוד את זה, לפנים את זה פנימה לתוך הכלים שלנו, לתוך המגבלות, לתוך ההבנה שלנו. ואז והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך, יהודי צריך לדעת, כשהוא הולך ממקום אחד לאחר, אין זה עוד כשהוא הולך, זה לא שהוא החליט ללכת, אלא שהם הולכים אותו מלמעלה, הקדוש ברוך הוא גורם לו שילך ככה מלמעלה. והכוונה היא, למה הקדוש ברוך הוא מחליט שהוא ילך ממקום למקום, לשכן שמו שם, לפרסם אלוקות במקום שהוא נמצא, שהולך אליו, שהוא מגיע אליו. זה הייתה תורה אחת. אחרי תפילת ערבית, זה היה לפני קבלת שבת, אחרי תפילת ערבית, חזר עוד הפעם על התורה הקודמת, על מה שהוא למר כבר קודם, והוסיף, והיה כי תבוא אל הארץ, כדי שתגיע לרצון, זה על ידי שהלכת למקום לשכן שמו שם. תמסור את נפשך לפרסם שם אלוקות. ואיך מפרסמים אלוקות? זה בברכה ופסוק תהילים. אז אם אנחנו עושים טעויות או מגיעים למקומות מסוימים שאנחנו לא יודעים למה הגענו שם, צריך לדעת שהגענו שם בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. והעניין הוא כדי שנוכל שם להפיץ יהדות או להוסיף ביהדות, לפחות להגיד שם פרק תהילים או ברכה וכו' וכו'. זה מה שהרבי כותב היום ביום יום. בספר המצוות לומדים היום את המצווה קכ"ח, שזה הציווי שנצטווינו להפריש מעשר שני. וזה מה שכתוב בתורה, עשר תעשר את כל תבואת שדך, את כל תבואת זרעך היוצא השדה שנה שנה. אז מה זה כתוב בספרי, ולשון הספרי, שנה שנה מלמד שאין מעשרים
אותו משנה לחברתה. אי אפשר לקחת משנה אחת ולעשות מעשר של שנה הבאה. אלא צריך כל שנה לעשות את המעשר שלו. אין לי אלא מעשר שני שבו הכתוב מדבר, מניין לרבות שאר המעשרות, תלמוד לומר, עשר תעשר. מפרש בתורה שמעשר שני זה המעשר שלוקחים את הבעלים, לוקחים את הפירות האלה ואוכלים אותו בירושלים. וכמו שהתורה אומרת, אם זה מצב שזה ירחק המקום ממך, לא תוכל סתו, אז אתה נותן את המצא שאפשר לפדות את זה בכסף ולקחת את הכסף לירושלים. זה דבר אחד שלומדים. מצווה נוספת שלומדים היום, מצווה קוף נון בית, שזה העזרה שהתורה אומרת לנו שאסור, ולקחת את הכסף שפדית את מעשר שני, הבאת אותו לירושלים, ברגע שנכנס לירושלים, אסור להוציא אותו מירושלים, ולהגיד, אוקיי, אני אצא, אני אבוא פעם נוספת, יביא את הכסף לירושלים, זהו. זה נשאר בירושלים, אתה יכול לשים את זה בבנק בירושלים, אבל אסור לך לצאת אותם בירושלים. זה שני המצוות שלומדים היום. ושום דבר אסור לך לצאת אותו, גם לא בפירות, לא ברכוש, בכלום. לא, כלום. בספר המצוות. בתפילה אנחנו עדיין בעקדה. אז בקטע, אנחנו בקטע שביום השלישי, וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. אז יש פה כמה דברים מעניינים. דבר ראשון, למה זה ביום השלישי? למה התורה שמה דגש ביום השלישי שזה קרה? זה בפירוש שלך. גם בברית מילה זה יום השלישי שישם לילה. אז ביום השלישי כאן מוסבר בחז"ל שכשהקדוש ברוך אמר לו, קח את מנחה את יחידך, הקדוש ברוך בא מדבר איתך. הוא אומר לך, תעשה משהו. אתה בהתלהבות, אתה תגיד לו ודאי כן. אבל אחרי זה, כמו שקורה אצל כולנו, ביום הראשון שקורא לך נס, אנחנו מתלהבים, וואה, אני הולך לעשות עכשיו. עובר שלושה ימים, אתה נרגע, זה לא בדיוק אותו התלהבות, אז אתה משתנה במחשבה, אולי ככה, אולי אחרת. כן, ישנת זה שלוש לראות. אז זה כבר בטוח. ולכן אומרת לך התורה, ביום השלישי, שההתלהבות שהייתה לאברהם בעקידה, הייתה גם אחרי שלושה ימים שכבר היה, אם זה היה רק בגלל ההתלהבות, זה כבר היה צריך לנלם. לא עשה את זה כי הוא רצה לעשות את רצון השם. וישא אברהם את עיניו, אז יש פה כמה פירושים עוד פעם. יש כאלה שאומרים פשוט מאוד, בדרך כלל אברהם אבינו הסתכל, אף פעם לא הסתכל למעלה, תמיד הסתכל למטה. הסתכל בענווה, אבל פה פתאום הוא מחפש את, נו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, לאיפה להגיע, ואיפה אני צריך ללכת. אז הוא הרים את העיניים, ואיך שכתוב בחז"ל, וירא את המקום מרחוק. מה הוא ראה? הוא ראה את הענן קשור להר. מה זה בדיוק, אם ירצה השם נלמד מחר? וגם נבין פה את העניין, למה שכתוב, ויער את המקום מרחוק עם חסר וו. זה בניקוד של חסר וו. אפשר לכתוב, הרי הוו פה זה חולם. אז אפשר לכתוב אותו עם וו, ואפשר לכתוב אותו רק בחולם. אז בתורה זה כתוב בלי וו, ויש לזה גם הסבר למה. אם ירצה השם כל זה, מחר אם ירצה השם. שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות, חג שמח.